נייקי הולך על הפנים בעולם, ופוקס שהיא הזכיינית הכי גדולה שלה מפסידה מזה. טוב, עשיתי על זה כתבה, כותב לי בטוקבקים הגולש משקיע פוטנציאלי. בקשה לכתב, אולי תעשה לנו השוואת רווח בחברות האופנה מול שווי שוק שלהן, מעוניין להיכנס להשקיע. מה, אני עובד אצלך? כן! תודה רבה על דמי המנוי שלך לדה-מרקר מר משקיע, ביקשת, קיבלת, נשמה, קח לך ולכל מי שזה מעניין אותו. 3 דברים שצריך לדעת לפני שמשקיעים במניות האופנה בארץ. 1. מה ששאלת עליו, מכפיל רווח. פי כמה גדול השווי של החברה בבורסה מהרווח שלה בשנה שלמה. ככל שהמספר גדול זה מלמד כמה המשקיעים כבר היום אופטימיים לגבי גידול ברווחים, וזה לפעמים משאיר פחות מקום למניה לעלות ולך להרוויח. שים לב, כל שם שאני אומר כולל כמה מותגים. קסטרו זה לא רק קסטרו. ובמקום הראשון, קסטרו 44, טרמינל X 32, אורבניקה 27, פוקס 23, דלטה 15, גולף 8. And the winner בקטגוריית המכפיל המשפיל is בריל והמשביר לצרכן. אין הפסידו ואתה שאלת על מכפיל רווח. 2. רווחים. חושפים אותם כל רבעון, אתה תבדוק שנה שלמה, זה עסק עם פיקים, אתה רוצה תמונה מלאה שתתפוס אותם. תחילת עונה, קיץ, חורף, אין הנחות. בדרך כלל זה קורה לקראת חגי תשרי, פסח, קונים יותר בגדים. אז דלטה כולל הייצור בחול לסקימס ונייקי 274 מיליון שקל רווח, זה 3.5% מההכנסות. פוקס 190 מיליון שקל, 2.5%. דלטה ישראל כולל הזיכיון של ויקטוריה סיקרט ובית אנד בדי וורקס, הרוויחה 140 מיליון שקל, 11%. אורבניקה 46 מיליון שקל, 5%, זה הטופ. 3. איך הן הולכות להתפתח? פוקס, משנה הבאה מרכז לוגיסטי מפלצת, במקום שקניון יקבל 8 מסעיות שלה מ8 מחסנים, תספיק 1, טוב לרווחיות. מתחילים זיכיון דייסון, פותחים שילב מחוץ לקניונים, מגדילים את איתי ברנד, זה ג'מבו עם מלא הוצאות, ואת האימור על זיכיון נייקי, יש סיכון, מנסה את מזלה בקנדה. קסטרו, משפצת חנויות, מדייקת קולקציה, בינתיים עובד, קונים יותר. קרולינה למקה, שלה עוברת מדוכנים לחנויות, חזק על משקפי ראייה. בטופ 10, קטגוריות חדשות שהלקוחות יקנו יותר, אודיס משפצים, אורבניקה עוד חנויות, זה הכל קסטרו. דלטה, יותר ייצור במצרים, שבארצות הברית קונים ממנה זה פחות מכס. עושה אותה תחרותית, קיבלה זיכיון בית אנד בדי גם באירופה. גולף, סיטונות, חנויות במגזר ערבי, קנתה את רשת סבון, פותחת רשת לייפסטייל חדשה. המשביר, מוכרת יותר קנת קול בישראל, זה מגדיל את הרווחיות. מתחילה זיכיון באירופה, חלומות גדולים, זה עולה כסף. בריל, קנתה את זיכיון אלדו בקשיים לפני שנה, מנסה לייצב אותו להעביר לזכייני משנה. השארתי לך לינק עם עוד מניות והסברים, אם הרווחת, זרוק לאחיך עצם.